אז שלום לכולם, קוראים לי עמית, אני יושב ראש עמותת ירוק בלב. ברשותכם אני אדבר יותר מרבע שעה. ההתנגדות שלנו היא, כפי שאמרת, אמורה לייצג מאות מתנגדים שלא הוזמנו לדיון, ולכן אני אעריך בדברים. אז אני אבקש, תודה. אז המצגת שלי היא, כמו שאמרת, לא להוסיף דברים שכבר כתובים במילים והחברנו במילים. כאן אנחנו נראה תמונות ואנחנו נדבר על עקרונות תכנוניים שלטעמנו לא נלקחו בחשבון בתוכנית הזאת, וכל אחד כשלעצמו הוא סיבה מוצדקת לדחות את התוכנית, לשלוח אותה לתכנון מחדש ולהביא תוכנית בשלה שהיא יותר כוללנית ולא רק לאזור הבינוי שבקו הכחול, שיתייחס גם להשפעות על שאר העיר חיפה. אז הראשי פרקים במצגת הם כמו ראשי הפרקים בהתנגדות, אז יהיה לכם מאוד קל לעקוב. במצגת שאני אשאיר אותה גם, אם תעלו אותה לאיזה אתר אינטרנט, אני מאוד אשמח. הם מקושרים גם למצגת עצמה, להתנגדות עצמה, לכן אפשר ללחוץ פה על כל פרק ותראו את ההתנגדות המלאה. אנחנו נתחיל מאיכות הסביבה. עמותת ירוק בלב היא עמותה לשמירת הטבע העירוני, וזה מיקוד המצגת, וזה מיקוד ההתנגדות, ואנחנו מייצגים בעיקר את ההתנגדויות האלה. לא כל כך ברור לי למה לא הוזמנו הרבה מאוד מתנגדים אחרים שהפריעו להם דברים אחרים בתוכנית, שאנחנו רק נגענו בהם. אבל יש לקחת בחשבון גם שיש הרבה התנגדויות שלא יישמעו כאן היום, כי לא הוזמנו המתנגדים. איפה אתה גר אולי, תגיד? איפה אתה גר? אני במקור מאזור כרמל מערבי. כיום אני ללא בית, אני מחוסר דיור, ואני גם יכול להגיד, אני לא מתבייש להגיד, שאני אעזוב את העיר חיפה מאוד בקרוב. פשוט כי אני לא יכול יותר לחיות בעיר הזאת בגלל הפיתוח העירוני המסוים הזה. סליחה, תנו לו בבקשה לסיים. אנחנו לא עושים דיון פוליטי, אנחנו מתייחסים להתנגדויות כאלה פוליטי. אחר כך בהפסקה, מה שאתם רוצים. אז זאת גבעת העיזים היום. אני שמתי תמונת לוויין, בכוונה לא רציתי להראות דברים שלא קיימים. רציתי להראות מה המצב כיום. זה המצב הנוכחי. אנחנו רואים פה הרבה יערות נטועים באזור הגבעות של יד ואדי עובדיה, וגבעת העיזים עצמה יש צמחייה מקומית לא נטועה על האוכף. מה שנקרא האוכף, זה אני אצביע כאן, זה אזור האוכף, בין הפסגה לבין שכונת רמת פייגין שרחוקה יורדת. התוכנית המנדטורית היא תכננה בשנת 34 ואושרה ב-35 את הבינוי בחיפה, וזאת הייתה באמת ראייה כוללנית. תוכנית מתאר, תוכנית מתאר של העיר, הטאבה, ובתוכנית הזאת הוגדרה שמורת טבע. שמורת הטבע הגדולה, לדעתי, הייתה השמורה הראשונה בישראל. השמורה הזאת מקושרת כמובן לפארק הכרמל. כל האזור הזה היה מתוכנן להישמר מקושר, טבעי, שמורת הטבע הגדולה של חיפה. האזור הזה נבנה, כל האזור הזה אנחנו יודעים היום, עם השנים, קיבל אישורים פה ושם, תוכניות קטנות, תוכניות גדולות, כיום זה בנוי, כיום אין שמורת טבע, אין קישוריות לפארק הכרמל, אזורים טבעיים לחודים, יש פה מקטעי טבע לחודים, ביניהם כבישים ושכונות. אנחנו היום צריכים להסתכל מחדש על האזור של גבעת העיזים, ולחשוב האם באמת אנחנו יכולים להמשיך במגמה של לקחת שטחים ירוקים, שטחים שהיו באותה תוכנית, אותה תוכנית ממש שתכננו אז לבנות בגבעת העיזים, לקחו אותם והפכו אותם לבינוי. הייתה מגמה, מגמה שעם השנים נעלמו, אין יותר את השטחים הירוקים האלה. היום אנחנו צריכים להסתכל בראייה תכנונית חדשה שתואמת את המצב הנוכחי של היום. אם באותה תוכנית אז הייתה תוכנית להשאיר טבע, שיהיה פה איכות חיים גבוהה, לחיות ליד טבע, זה איכות חיים, זה גם מחירי הנדל"ן גבוהים יותר. זה כל המתנגדים פה שבאו עם טיעוני שמאות. למרות שהשמאות צריכה לבוא מחר, בכל זאת תיקחו בחשבון גם את זה. אז זאת הייתה התוכנית הישנה.
זו תוכנית שהותאמה כמובן לתקופה אחרת, וזאת התוכנית החדשה. ומה נשאר לנו מכל השטח הטבעי שהיה? גינה ציבורית. זאת גינת כלבים, כמו שגם החברה להגנת הטבע העלתה מקודם. העצים פה לא באמת יועדו לשימור, אלא האזור מיועד להישאר שטח טבעי. גם בהוראות התוכנית אין שימור ממשי של העצים, יש שם בעיקרון כריתה ושתילה מחדש. ככה שאנחנו נשארים עם גינה שבה אנשים יכולים לבוא, להוציא את הכלב ולחזור הביתה. זה בערך מה שיהיה מהשטח הטבעי. אבל מה יש כיום? כיום יש לנו פארק. פארק גבעת העיזים זה שטח טבעי שמטיילים בו לא רק תושבי רמת בגין, מטיילים בו אנשים מכל הארץ, והוא אחד הפארקים הכי מטוילים בכל אזור הצפון, פשוט כי הוא בסמיכות לעיר חיפה. האנשים מאוד נהנים מהאופציה של לבוא לבקר בעיר, ועל הדרך גם לעשות טיול בשטח טבעי. התושבים שמתגוררים כאן נהנים שהם לא צריכים לקחת את הרכב שלהם ולנסוע לגליל, לנסוע למקום מאוד רחוק בשביל לטייל. זה משהו שכולנו אוהבים לעשות, לצאת לטיול קל עם המשפחה, גם אם זה שעה, שעתיים, בלי לנסוע שעה, שעתיים, בשביל טיול של שעה, שעתיים. אז זה משהו שאפשר לעשות פה בצמוד לבית, בחיפה. ואני מדבר גם בשמם של בעלי החיים. חיות הבר בחיפה אין להם זכות התנגדות, אבל הן מתגוררות כאן גם, כמו הצבוע שכבר נאמר שהוא מתגורר כאן על הגבעה, ואין לו מקום אחר. הפריטים שמתגוררים שם יעברו למקום אחר, אבל המין נמצא בסכנת הכחדה, וזה מין נדיר, ואי אפשר להתעלם מזה. המינים האחרים הם כולם בסיכון, לא חוץ מה... כמובן הלטאה פה, הלטאה הזאת היא החרדון לא בסיכון. אנחנו רואים היעלמות של הצבים. הצבים צריכים שטחים פתוחים מישוריים ועם צמחייה טבעית של, שהיא לא מוגנת. זה חורש של בתא. בעצם זה השיחים, ובגלל זה אנחנו רואים היעלמות של הצבים. כולנו כשהיינו ילדים ראינו המון המון צבים ליד הבית, ובשנים האחרונות לא מבינים כל כך למה הם נעלמו. הסיבה היא מאוד פשוטה, הבינוי עשה העדפה של השטחים הנוחים לצבים, אזורי המגורים של הצבים הם באזוריים המישוריים, על הגבעה או בעמק, זה לא משנה, אלה אזורים שגם נוחים לבינוי. אז לכן אנחנו רואים להלמות גם של המין הזה, ויש עוד הרבה מינים אחרים, לכל מין את הסיפור שלו, אבל השורה התחתונה היא, כל המינים האלה הם בסכנה, גם באזור חיפה וגם באזור הכרמל, כי הכרמל הוא בסכנה מכל הכיוונים. ולמיני הצמחים, הפטריות. עכשיו, אני רוצה להתייחס לנושא המים. הטבע הוא לא רק הצמחים שעל הגבעה שבה בונים שנפגעים, גם מה שבוודיות, חוץ מדרדרות האפר שהחברה להגנת הטבע כבר ציינה, בכל תהליך בינוי פה בחיפה, יש סכנה מאוד גבוהה לדרדרות אפר, שפשוט קוברות את הטבע, זאת קבורה שהטבע לא משתקם ממנה, ואנחנו רואים שטחים שבהם בנו, זה בשכונת דניה, בשכונת קבביר, המון שכונות בחיפה שבנו על סף הוואדי, וגלישה לא גדולה מאוד של 20-30 מטר התפתחה עם השנים והרגה את כל המדרון. המדרונות היו חשופים, זה גורם גם שטיפה מהירה יותר של המים. זה אומר שהמים לא יכולים לחלחל, ולאורך זמן זה מייבש את כל ההר. אז אם אנחנו נמשיך באותה מגמה, כמו שבנו את שכונת דניה, נבנה את השכונה בגבעה ממול ונייבש שוב עוד גבעה, אני לא יודע מה יישאר מהטבע של חיפה. אנחנו הולכים לשים בטון על כל החלק העליון. בנספח שימור נגר עילי מתוארות שם הצהרות כלליות, רק בשביל לעמוד בתמ"א ארצית לשימור מי נגר, אבל ההצהרות הכלליות האלה לא מגובות בשום דרך פרקטית. איך אפשר לשמר מים שהבתים הם מסביב לגבעה, איך משמרים את המים בתוך ההר? אני ראיתי שם התייחסויות קטנות לאיך מנקזים את המים. אז מדברים על איך אנחנו יכולים מהר לשטוף את המים החוצה, שישתפו ויגיעו לים, אבל איך אנחנו שומרים עליהם בטבע בלי לייבש את עין עובדיה ובלי לייבש את כל הצמחייה מסביב, את האדמה עצמה, את אקוויפר ההר. שהוא כמעט התייבש בשנים האחרונות, בגלל הבינוי המואץ שייבשנו את ההר. בנינו הרבה בטון ושמנו תעלות ניקוז של כל העיר, ובמקום שהגבעות, שהן אמורות היו לספוג את מי הגשמים,
במקום שהם יספגו, אז הן שוטפות את זה מהר היום עם מבני בטון, תעלות ניקוז, וזה לא תקין. חוץ מזה שהניקוז עצמו, זה לא תקין בכלל לשטוף את המים מהכבישים כמו שמוצע בתוכנית, זה לא תקין לשטוף אותם לבדיות. זה מים מזוהמים שצריכים לעבור טיפול. המורשת. מורשת היא גם מורשת ההיסטורית של בני האדם וגם המורשת של העיר חיפה מבחינת הטבע עצמו. העתיקות. בסקר העתיקות שנעשה באזור, זה סקר מאוד מצומצם שהמטרה שלו הייתה רק סקירה ראשונית. רשות העתיקות לא קיבלה תקציבים גדולים לעשות סקר כי היא מתבססת על התקציבים שמתחילים לפתח אזור. האזור הזה ספציפית, גבעת העיזים, זה אזור שיש לו היסטוריה מתקופת האדם הקדמון. נמצאו שם בסקר הזה, מילות הסקר המדויקות היו שנמצאו, הריכוז הממצאים למטר רבוע היה גבוה במיוחד. יש, מדברים על עשרות ממצאים של ראשי צור וכלים אחרים. אני אישית מצאתי שם חתיכת קד חרס שעברתי לרשות העתיקות. סתם הייתה מונחת שם, כנראה שמישהו תהיה קצת מצא. מאוד קל למצוא שם את השאריות ההיסטוריות האלה פשוט כי האזור משופע בהם ולא נעשה שום שימור של האזור הזה. מדברים על כך שכשיתחילו לחפור אז יתחילו לשמר, אבל אני שואל איזה פקח בדיוק יהיה שיגיד תעצרו את הכל, מצאנו קד חרס? מי יעשה את זה? אנחנו רואים היום דריסה של קבלנים שעושים כל מה שביכולתם, ויכולתם הרבה יותר גדולה מהיכולת של רשות העתיקות לעמוד מנגד ולפקח על הבינוי והחפירות, ובסופו של דבר אנחנו מאבדים את כל ההיסטוריה הזאת, שיכול להיות שמסתתרת שם מתחת לאדמה היסטוריה שלא ידענו עליה, יכול להיות שיהיה המינים החסרים באבולוציה של האדם, כל הדברים האלה זה לא השערה מופרכת. אזור הכרמל היה אזור התיישבות קדומה, ומאז ועד היום היה רצף התיישבותי, בערך עד התקופה של האימפריה העות'מאנית, היה רצף התיישבותי. זה היה אנשים בודדים, רועים, כפרים, יש מבנים, יש בורות מים, כל הדברים האלה מעידים על כך שהייתה שם התיישבות קדומה, שגם המשיכה בשנים מאוחרות יותר. מבחינת הצביון הטבע, האזור הזה הוא פארק. זאת מפה שהוצאנו לאור. אתמול אנחנו השקנו את פארק גבעת העיזים, בעצם הראינו לתושבי האזור מה בעצם הם הולכים להפסיד אם התוכנית הזאת תאושר במתכונתה הנוכחית. באזור הזה יש הרבה יותר שבילים ממה שסימנו פה, אלה שבילים פשוט מייצגים, שבילים עיקריים שמראים את העושר הטבעי שיש כאן. אם זה מערות עובדיה, שזה בין המערות המיוחדות ביותר בכל אזור צפון הכרמל, אם זה מערת הצבוע שראינו שם בתמונות מקודם, מערת קשת, זאת מערה שקרסה ונשארה קשת, המון דברים שיפגעו מהבינוי שמעל, כל המערכת התחבורה ומערכת הקו ביוב שמזיזים אותו, לא ביוב, קו ציר הנפט עם הביוב, שיזיזו אותו קצת דרומה, כל הדברים האלה יפגעו בפארק הזה. הפארק הזה כבר לא ייראה כאזור מזמין למטיילים. ונאבד עוד מורשת טבע של חיפה. ככה זה נראה, מטיילים בבדיות, מטיילים בגבעות. פשוט מאות אנשים שפוקדים את המקום, באמת כל שבת, אנשים מגיעים לאזור. זה לא מקרי שאנחנו באנו עם מצלמה והיינו אנשים. האנשים שם הם מגיעים כל הזמן, גם בסיורים מאורגנים וגם בפעילויות של... יש שם קבוצה של תנועת נוער, שומרי הגן, שהם פשוט פועלים יום יום על הגבעה, כי זה האזור הטבעי האחרון שנשאר שעדיין מאפשר הליכה נוחה. בנושא העירוניות, אנחנו מדברים על התחבורה ועל המבנה עצמו של השכונה. ההנחיות לתכנון רחובות בערים מתייחסות בעצם תיעדוף של הולכי הרגל והאופניים על פני הרכב המנועי. התוכנית הזאת מתעדפת את הרכבים, ואם נשאר מקום עושים נתיב תחבורה ציבורית, ואם נשאר מקום עושים נתיב להולכי רגל, מדרכה רחבה. אם נשאר מקום אולי גם שביל אופניים שיעמוד בתקנים, אבל אנחנו לא רואים את זה. זאת תוכנית האב לשבילי האופניים בחיפה משנת 2008 שנגנזה, מעולם לא נעשה בו שימוש. בנספח התנועה אנחנו רואים בעצם התייחסות מינימלית
לציבוריות. בעצם כל תשתית ציבורית היא נזנחת. השכונה הזאת מתוכננת לרכב פרטי, ואנחנו רואים את זה גם בשלושה סוגי דרך שמציעים, אז זאת הצעה. אנחנו מראים פה שביל אופניים ונתיב תחבורה ציבורית, וזה מאוד יפה, ובאמת אני אעריך את זה אם אנחנו נתחיל לראות כאלה בחיפה, אבל לא נעשה אחד כזה בחיפה, אין שביל אופניים אחד עירוני בתוך העיר חיפה, אז אנחנו נגיד שהשכונה הזאת תהיה הראשונה, והרוכבים משם יגיעו לאנשהו, הם לא יוכלו להגיע, כי אין התייחסות כוללנית לעיר חיפה לנושא תחבורת אופניים. ולכן אני חושב שהם יעברו פשוט הלאה להצעות הירודות יותר, כי כתוב בתוכנית שאפשר. אם כתוב שאפשר לעבור להצעה ירודה יותר של מערכת דרכים, אז אנחנו נרד ונרד ונרד. במקום שתהיה לנו דרך ציבורית רחבה לנתיב התחבורה הציבורי, אנחנו נקבל נתיב קטן יותר, שאגב, אני לא יודע איך, אבל תסננו שתחנות אוטובוס יהיו על שביל האופניים, אז זו חלוקה מאוד יפה של הדרך, אבל רוכבי אופניים לא תראו על השביל הזה גם אם יהיה. אם מתכננים תחנת אוטובוס על שביל אופניים, לא יהיו שם רוכבי אופניים. ואז אנחנו נשארים עם הכביש הגנרי, אנחנו נשארים עם הכביש שאנחנו רואים בכל רחבי חיפה. פשוט מדרכות צרות שנעשות יותר ויותר צרות כשצריך עוד חנייה, ואנחנו נצטרף עוד חנייה. אם אנחנו בונים שכונה שמעודדת רכב פרטי ומחייבת רכב פרטי, כמו שאמרנו, השיפועים האלה של 11% שבמקטעים רבים של הכבישים שמתוכננים בשכונה, הם לא מאפשרים הליכה ממש. אז אם לא תהיה תחבורה ציבורית והכביש משופע מאוד, אז המדרכה גם תהיה ריקה, אז אנחנו נקבל כמה מדרכות שמשמשות את הרכבים שחנו לרדת ולהיכנס הביתה, זה מה שיהיה שימוש של החנייה. אנחנו מקבלים שכונה רגילה בחיפה, עוד שכונה פרברית של חיפה. מערכת הדרכים הגדילה והוסיפה את תוכנית נחל עובדיה, שזו הייתה התוכנית היחידה מכל תוכניות שהציגו לנו של אזור מערב חיפה, שנעשה לה שיתוף ציבור. התוכנית הזאת נעשה לה שיתוף ציבור, ושיתפו את תושבי דניה. אני יכול להניח שזה קשור, כן, לאזור מגורים של ראש העיר. זה לא נכון מה שאתה אומר, כל השכונות מסביב. לא, לא, השכונה דניה הייתה השכונה העיקרית. זה היה השכונה, אנחנו עמוד בין. אדוני. אתה משקר כל הזמן. אדוני. אתה שקרן. אדוני, אדוני, אני מבקש ממך להתאפל. אתה נראה לי אדון מיושב, מבוגר, למה אתה מתנהג ככה? תתאפק. מה שמו של האדון המכובד? תתאפק. למה אתה צריך לרשום מה שאומר? תתאפק, תתאפק. מה, גם זה מופיע בפרוטוקול כי שומעים אותך. כשהוא צועק? כן. מה אנחנו נשאר? אז התוכנית הזאת נעשה בשיתוף ציבור של בעיקר תושבי שכונת דניה ושכונת רמת גולדה וקצת כמה תושבים בודדים משכונת רמת בגין. אני קראתי את הפרוטוקולים של התוכנית הזאת, בסופו של דבר ירדה מהפרק, כי באמת פעם אחת שבאו ושאלו את הציבור מה אתם חושבים על התוכנית הזאת, הציבור אמר לא, הציבור שגר ממש בסמיכות לתוכנית, אמר לא, אמר את דברו, והורידו את התוכנית מהפרק. עכשיו הציגו לנו עוד תוכניות שאני מעולם לא שמעתי עליהן, של חיבורים שונים לדניה וכל מיני תוכניות שהן לא בתחום של רמת גוראל, ולכן אני לא יכול אפילו להתייחס אליהן. ההתנגדות שלנו היא מעוקרת, מכיוון שהיא מאלצת אותנו, הציבור הרחב, להתייחס לתוכנית שבתוך קו כחול, כאשר התכנון העירוני נעשה במקביל ומקודם במקביל בתוכניות אחרות, שאנחנו לא יכולים לראות את ההשפעה הכוללת של כל התוכניות האלה על העיר חיפה. אין ירידה דרומה. סיפור הפרברים. חיפה היא בהחלט סיפור הפרברים. כל שכונה כאן נבנית, מתוכננת, מהראייה ההיא, הראייה של שנת 1935, שאפשר לקחת גבעה מבודדת ומרוחקת מהמרכז העירוני, וזה יהיה אזור יותר טוב למגורים. זאת איכות החיים שאז ראו נכונה. בשנת 1935, היום אנחנו צריכים להסתכל מה קורה עם אותן שכונות שנבנות על גבעות מנותקות. קודם כל, זה מאלץ את האנשים, כמו בכל פרבר, גם בארצות הברית ששם התחילו הפרברים, כל התפיסה הזאת של פרברים, ופה בישראל, הפרברים מאלצים אותנו להשתמש ברכב פרטי להגיע לכל מקום, הם מנתקים אותנו ממרכזים עירוניים, אנשים פחות יוצאים מהבית, בפרברים אנחנו מעדיפים להסתגר בתוך הבית שלנו, ופחות ליהנות מהמרחב הציבורי. בתוך השכונה הזאת, כמו בכל שכונה אחרת, לא רוצים שיהיה פתאום אזור מרכזי של מסחר, אנחנו לא מעודדים עירוב שימושים בתוך השכונה הזאת, ולכן אנחנו נקבל עוד יותר את ההסתגרות הזאת של התושבים בתוך הבתים שלהם, ומי שמתאים לו ההסתגרות הזאת, בדרך כלל אנשים שגם ככה רגילים לנסוע לעבודה ולחזור ברכב פרטי. אז אנחנו בונים שכונה לא בת קיימה, וההשפעות שלה על העיר חיפה הן הרסניות. שוק הנדלן.
אז אנחנו דיברנו על הגידול הלא משמעותי באוכלוסיית חיפה. אני הלכתי די אחורה, הלכתי לשנות ה-60, רציתי לראות, פה הגרף, אגב, הוא לא ליניארי, הגרף פה הוא קופץ עשרות שנים ואז הוא פתאום קופץ שנה-שנה. הגידול הוא מאוד מאוד מתון, העיר חיפה היא לא עיר שמאופיינת בגידול אוכלוסייה רב. העניין הוא לא שהעיר הזאת היא מזדקנת כמו שכולם אומרים. אני מאוד מאחל ומייחל שכל תושבי חיפה יגיעו לגיל מבוגר וייהנו מאיכות חיים גם בגיל הזהב. אבל מה שאנחנו רואים פה זה ניסיון מאולץ להכניס צעירים לחיפה על ידי בינוי. בינוי לא מביא צעירים. צעירים רוצים אזור שוקק חיים, אזור שבו אפשר לצאת למרחב הציבורי, שאפשר ליהנות, לגדל ילדים, אפשר לצאת לבלות בגיל צעיר ולהמשיך ליהנות מהמרחב הציבורי האחר, בגיל הזהב גם. אנחנו לא רואים את כל המתנסים וכל הדברים שנחוצים בתוכנית, ולכן אנחנו נמשיך לראות את הדשדוש הזה באוכלוסייה. הדשדוש הזה באוכלוסייה לא ישתנה אם אנחנו נבנה את השכונה הזאת. הוא אפילו יכול להיות שהוא יגרום לעוד עזיבה של צעירים, כמו שאני בחרתי לעזוב. זאת התדמית של חיפה ב-1972, ההר הירוק כל ימות השנה. זאת הייתה התדמית של חיפה. באמת האמינו שחיפה זה אזור עם איכות חיים גבוהה בזכות הנופים הירוקים והטבע שצמוד לבית. בשנת 2017 אנחנו מקבלים תדמית אחרת לחלוטין. זיהום ותחלואה עולות לכותרות משנות ה-80. זה לא רק מה שבשנים האחרונות, משנות ה-80 חיפה מתחילה לקבל תדמית שלילית מאוד שפוגעת בהתפתחות שלה. הזיהום והתחלואה, אנחנו רואים פרסומים רבים מאוד, הם לא חדשים כולם, אגב הנה ראיתם פרסום משנת 87, אלה פרסומים שרצים כבר 30 שנה של המציאות שבה אנחנו חיים. כשהבריטים תכננו אז את אזור המגורים על הכרמל, הם גם תכננו את אזור התעשייה, ואנחנו קיבלנו תוצאה מאוד מאוד הרסנית שמגיעה גם לאזור של הבינוי המוצע. אנחנו לא נמנעים מזיהום באזור הזה, והתוצאות האלה הם לפני שבנו שכונה וקרתו עצים. העצים יש להם את התכונה שהם סופחים מזהמים, הם מונעים מכל המזהמים להמשיך להתפשט באוויר, הם משחררים חמצן, וזה מה שנותן לנו את האיכות חיים. גם הבריאות שלנו היא איכות חיים. החלופות שהצענו. החלופות שהצענו הן רק דוגמה. אנחנו רק רצינו להדגים שלא נעשתה פה חשיבה של מספיק חלופות, שבאמת הציבור יהיה מעורב ביצירת החלופות והם יסביעו את רצונו של הציבור. אז החלופות האלה מסודרות לפי העדיפות שאנחנו בעצם רואים בהן בשביל התפתחות נכונה של העיר חיפה. התחדשות עירונית מחזקת את המרכזים העירוניים. די כבר, באמת? מה זה מפיניפס? ואני ביקשתי שכל אחד יכבד את דברי האחר. שני דברים, א', היית מגיע בזמן, היית שומע, וב', תתאפק בבקשה. קדימה. אני רוצה להדגיש שכל מה שאני אומר פה עכשיו הוא נשמע במילים אלו ואחרות גם על ידי בעלי הקרקעות. הם פשוט רואים את זה בפן אחר, אבל אנחנו מדברים על אותם דברים. אנחנו רוצים בינוי נכון, אנחנו רוצים שכונה שנוח לגור בה, כיף לגור בה, רוצים לגור בה. גם בעלי הקרקעות רוצים שיקנו את הדירות שהם יבנו שם. לכן אני מבקש קצת הקשבה גם למה שאני אומר, כי אני לא סתם אומר. אז ההתחדשות העירונית היא מבקשת לחזק מרכזים עירוניים ולא להפוך את העיר ליותר פרברית על חשבון התקציבים של הפיתוח. התקציבים של הפיתוח של עיריית חיפה הם לא גדולים, הם מאוד מאוד מוגבלים, הם באים מכספי ארנונה של כל משלמי המיסים, ולא מן הראוי שיושקעו בהרס איכות החיים של תושבי חיפה על ידי כריתת הטבע של ליד הבית. התעדוף של תוכניות בנייה חשוב מאוד, כמו שבחברה להגנת הטבע כבר העלו את זה, שתוכניות הבנייה שמקודמות בחיפה מקודמות כולן במקביל, והראשונה שמוכנה היא, זה כמו במסעדה שפשוט מגישים את המנות כשהן יוצאות מהמטבח. אז אני מבקש תוציאו את המנות לפי סדר תכנוני נכון. יכול להיות שתוכנית רמת גוראל לא נכון בעשורים הקרובים להוציא אותה לפועל. יכול להיות שיש תוכניות למשל באזורים שהם לא מפריעים כל כך לשאר השכונות, לא מפריעים לטבע, אזורים יותר נמוכים של ההר, ששם באמת ראוי ונכון לשים את אלפי יחידות הדיור אם יהיה בהן צורך. המסדרון האקולוגי, תכף אני ארחיב עליו, בכל מקרה המסדרון האקולוגי שהחברה להגנת הטבע גם העלתה, זה האפשרות של חיות בר להמשיך לנדוד בין העיר חיפה לפארק הכרמל לשם השימור שלהם. התכנון הסביבתי
לא כל כך נעשה תכנון סביבתי בתוכנית עצמה, כמו שאמרנו, שימור מי נגר שצריכים לחלחל על פי תם הארצית. בעצם אנחנו רוצים שהתכנון הסביבתי יהיה פה יותר דגש בתוכנית, זה לא מספיק להגיד שיהיה בנייה ירוקה. זה לא מספיק, האמירה הכללית הזאת, גם אם יסתכלו על תקן בנייה ירוקה, לא בטוח שהוא ישים בשיטת, באזור הטופוגרפי שאנחנו מדברים עליו, הרים תלולים, צמודים לוודיות, אז תכנון סביבתי צריך להיות יותר מפורט בהוראות התוכנית. השלביות בתהליך הבנייה, אם כבר יתחילו לבנות, כמו שנאמר, השטח הציבורי הגדול של אזור שכרגע לא ידוע לנו מה הולך להיות שם, מלבן מאוד גדול בלב השטח הטבעי, באזור הכי נוח לטיולים, זה הפארק, פארק גבעת העיזים, צריכה להיות שלביות בהוראות התוכנית. התושבים שיגורו שם, אם יתחילו לבנות את התוכנית מלמטה, במקום להפריע לרמת פגין מלמעלה, יתחילו לבנות מלמטה, בשילוב עם שכונת טוסקנה שמתוכננת, אז תאחדו את התוכניות ותתחילו לתכנן אותן ביחד. יתחילו לבנות את זה מלמטה למעלה, אז יכול להיות שאנחנו לא נפריע כל כך גם לתושבים שכבר גרים שם, וגם אנחנו נהנה מעוד עשרות שנים שהעיר חיפה תוכל לצמוח ביחד עם השימור של הטבע הזה. יכול להיות שאנחנו נגיע להסדר בעתיד הלא רחוק, שנוכל גם לשמור על הטבע הזה בלי לפגוע בבעלי הקרקעות. ותוכניות ההתחדשות העירונית בחיפה הן מעטות. זאת הרשימה באתר עיריית חיפה, פשוט הוצאנו אותה, בסדר, אני רק רוצה להראות שאין הרבה, כרגע זה לא מספיק. וזה הטבע בדרום מערב חיפה, המסדרון האקולוגי שמודגש כאן, זה הקישור לפארק הכרמל, וכל חיפה תלויה במעבר הזה. אם המעבר הזה לא ייושם, אז הטבע בחיפה יהיה בניתוק מוחלט, ויהיה יחידה, בתי גידול נפרדים לחלוטין מפארק הכרמל, והשמורה ביוספרית על הכרמל כבר לא תתקיים כפי שהוגדר באונסקו, הכרזה שהייתה לא מזמן. זאת התוכנית, לבנות, זאת תוכנית חלפי 2000, פשוט בונים את כל השכונות, לא ברור באיזה סדר, לא ברור מה, אבל חוסמים את הטבע ומצמצמים משמעותית את הגודל שלו. זה המסדרון האקולוגי, ככה זה נראה ממש, זה המסדרון האקולוגי, משם עוברות חיות הבר, לא סתם יש פה צבועים ולא סתם יש פה את כל שאר החיות שהזכרתי מקודם, הן כולן עוברות פה לצורך מחייה, אם זה לשחרור מזון, ואם זה להתרבות, ואם זה פשוט להשתובב בטבע. אנחנו רואים מה החזירים עושים לנו לחזירים. המורדות לינקולן בתל אהרון, זה ההמשך של המסדרון האקולוגי, גם פה מתוכננת בנייה, כמו שהציגו לנו בהפתעה די גמורה שיש תוכנית מתקדמת, אני לא ידעתי על תוכנית מתקדמת, אני שמעתי שבית המשפט פסל את התוכנית מסיבות שונות, בכל מקרה, כל הטבע הזה הוא בסכנה, והמעבר לחיות בר לא נלקח בחשבון. משתדל. זה היה התסריט המוצע. החלופה שאנחנו מציעים, זאת החלופה במידה ויבנו. אנחנו שוב טוענים שלא צריך לבנות. במידה ויחליטו שצריך לבנות, המסדרון האקולוגי באזור החי, זה האזור החי שבו יש את המישור שיכול להמשיך לשמר את הצבים, ואת שאר החיות שצריכות את הגבעה המישורית. אנחנו מציעים להשאיר את האזור הזה, ולהגדיל את בינוי, את הריבוי, בעצם מעל 11 יחידות דיור. אנחנו היום מקבלים, כמו שאמרו פה המתנגדים האחרים, 7 נקודה משהו, לפי מה שבפועל מוצע. אנחנו רוצים להגיע לפחות לתקן, אבל אנחנו גם רוצים לעבור הרבה מעבר לתקן ולהגיע למה שהעיר חיפה זקוקה לו, היא זקוקה לעיר צפופה יותר. אנחנו צריכים שהאזורים המבונים יהיו יותר גבוהים, ואנחנו נוכל להגיע בקלות מאוד למסדרון האקולוגי המוצע, וגם התושבים שיחיו עם מסדרון אקולוגי כזה, ערך הדירות שלהם, כל ערך הדירות של כל הדירות האלה, יהיה הרבה יותר גבוה ממה שהיה אם היו בונים פה שכונה פרברית מנותקת. ככה זה נראה מבחינת מערכת התחבורה, אנחנו מציעים גישור של, של כביש אחד והפיכת שאר הכבישים לכבישים יותר קטנים. אופציה שנייה. אנחנו מציעים להזיז פשוט כמה מגרשים, אני לא יודע עוד איך נראית תוכנית טוסקנה כי היא לא הוגשה, אני לא יכול כל כך להתייחס, אבל זה יצטרך להיות גם בשילוב עם שטח מתוכנית אחרת שהיא מחוץ לקו הכחול, ואנחנו פשוט בהזזת, בהזזת מגרשים כמו לגו יכולים להגיע לפחות לשמור על מעבר. במקרה הזה אנחנו מאבדים לחלוטין את אזור ראש הגבעה, שהוא זה, בעצם את הבית ספר היסודי כפי שמישהו אמר פעם, אני חושב שיהיה פה בית ספר יסודי, יכול להיות שבכלל צריך לבטל אותו, יכול להיות שהוא לא נחוץ, אפשר להשתמש בשטח הזה, לעשות גם בית ספר תיכון וגם יסודי, אם בכלל יהיו שם בתי ספר. תהליך התכנון.
זאת השקיפות של עיריית חיפה. בעיריית חיפה אין שום שיתוף ציבור לשום פרויקט בכל העיר. שיתוף הציבור מסתכם בהגשת התנגדויות, ולכן הוגשו כל כך הרבה התנגדויות לתוכנית הזאת, כי זאת הדרך האחרונה, הראשונה, היחידה שיש לתושבים להביע את דעתם בנוגע לתוכניות, וזו רמת התפסים הזאת, שמתוך 900 התנגדויות שהגשנו, הוועדה המחוזית קיבלה רק 700, 200 היא פסלה בתואנה שאין מספר טלפון על ההתנגדות, למרות שלא התקשרו לכל ה-900 אנשים האלה, אז גם זה הליך לא תקין. שיתוף הציבור שאנחנו עשינו היה הרבה יותר פשוט, אנחנו הוצאנו מודעה בפייסבוק, הזמנו אנשים לבוא לטייל, הגענו בתוך שבועיים, אנחנו מדברים על ה-17 לראשון כשהוצאנו את הפרסום, היום אנחנו ב-5 בפברואר, תוך שלושה שבועות אולי, הגענו ל-31,000 צפיות על המודעה הזאת. זה שיתוף ציבור מאוד פשוט, וחבל שעיריית חיפה לא שמה בדף שלה בפייסבוק את התוכניות שהיא מקדמת. שיתוף ציבור אמיתי צריך להיות מראשית התוכנית, לא בשלב הסופי, אבל אנחנו רצינו להראות כמה פשוט לעשות שיתוף ציבור שלא נעשה פה בתוכנית ובכל שאר התוכניות. הערות כלליות. אנחנו דואגים לעיר חיפה. אנחנו רוצים שהעיר חיפה תצמח, אבל אנחנו רוצים שהיא תצמח בצורה נכונה, בצורה שאני ארצה לגור בה. אני לא רוצה לגור בעיר שהיא כולה פרברים. אני רוצה לגור בעיר שאני יכול למצוא עבודה בה. אני יכול גם ליהנות אחרי שעות העבודה, לעשות משהו אחר. אני רוצה ליהנות בסוף שבוע גם לטייל ליד הבית. אולי אני שומר שבת ואני לא רוצה לקחת רכב ולנסוע לאנשהו. אולי אני לא יכול כי אין לי רכב ואין לי רישיון, ואני לא יכול לקחת תחבורה ציבורית עם המערכת התחבורתית שמתוכננת כאן. אז אני אטייל ליד הבית. בכל מקרה, אין סיבה להוריד את גבעת העיזים ולבנות עליה שכונה. אנחנו מבקשים לשמור את הטבע לטובת הכלל, ולא להסתכל רק על הטיעונים של בעלי קרקעות, שקנו את הקרקע בזיל הזול לפני עשרות שנים, והמשיכו לסחור בספקולציות של בנייה עתידית. הם שיערו שערך הקרקע יעלה כך וכך, ולכן גם יש פה תלונה כלפי השמאות בתוכנית, שהשמאות עצמה היא לא מתייחסת לעסקאות הנוכחיות בגלל שהכל ספקולטיבי. אז אני מבקש להסתכל על טובתו של כלל הציבור בחיפה ולא רק על טובתם של בעלי הקרקעות. ותודה רבה שנתתם לי להעלות את הדברים.